אבל הבטחת לי. אבל עכשיו אני לא יכולה. אבל הבטחת. אני יודעת, אבל אני לא יכולה. אבל לא עושים דברים כאלה, קבעתי איתך שבועיים מראש. אבל הייתי חולה. יש לי ים של חומר להשלים, ואני גם צריכה לעבוד מתישהו. תבקשי ממישהו אחר. אבל את הכי טובה. אני משקיעה בהפקה הזאת ואני רוצה שהכל יצא פיקס. אני צריכה לעבוד. אז מי יעשה לי עכשיו סאונד? אף אחד לא יודע להחזיק בום כמו שצריך. תבקשי מדן, הוא עוזר לכולם. אין מצב, הוא גבר. כל הצוות שלי בנות. מה רע בגבר? יש עירום בסצנה? השחקנית הסכימה בתנאי שלא יהיה גבר על הסט. את חייבת לעזור לי. נו, אז בשוטים האלה תוציא אותו מהחדר. נראה לך הוא יצא? זה רק יראה ציצי, לא יהיה אפשר להזיז אותו מהמקום. אז תבקשי ממאיה. ביקשתי, היא לא יכולה. נו, אז גם אני לא. אבל היא ישר אמרה לי, את משכת אותי עד הרגע האחרון. יואו, איזה קרצייה. אז תשלמי למישהו. את יודעת מה? את לא רוצה, אל תבואי. תן לי כבר כוח להפקה הזאת. אני נורא מצטערת, מה אני יכולה לעשות? אני לא תכננתי להיות חולה. כל אחד והשטויות שלו. רק שתדעי שגם את תצטרכי עזרה בסרט שלך. באמת? מתי פעם האחרונה השתתפת בהפקה שלי? מתי ביקשת? מלא פעמים. כולם יודעים שאת לא עוזרת לאף אחד. את רק מנג'סת את כולם שיעזרו לך. זה העניין? את לא באה כי יש לך בעיה אישית איתי? זה הקטע? לא, אני לא באה כי אני צריכה לעבוד. שקרנית, גם כן חברה. את יודעת מה? אני אבוא. את לא יכולה. אני לא יכולה, אבל אני אבוא. לא, לא צריך. שבי בבית, אני כבר אשלם למישהו. כמה את משלמת? מה אכפת לך? סתם. 200 שקל. 250 שקל ואני שלך. אבל את לא יכולה. ב-250 שקל אני יכולה. זה כמו לעבוד. ב-250 כולם ירצו לעשות לי סאונד. אבל אמרת שאני הכי טובה. את הרי משקיעה בהפקה שלך, לא?